וואי, הפעלה קרבית. איזה מזל שהדלקתי את המצלמה, יואו! אני צילמתי, כן, איזה מזל, אחי. איזה יופי. טובה. מישהו מצלם את זה? תעשה גם תמונות, תעשה תמונות. אורי, תשלח לי. בסדר, אני אשלח, לא עכשיו. למה לא? אולי נעשה זום קצת. תראה שתי שורות, אחי. אחת, שתיים. רגע, מי צילם? אבא, פה, שורה שלי יפה, אחי. זה וידאו יפה, הכל? כן. יותר גבוה שמאלי. תראה את הצרצרים, תעבדו. הפעלנו פה את ההזקות כאילו? בוא נראית את הפוס. כן, אז אני אומר לך, ירדני, באותו רגע יצא להם קקי. אחי, זה מזל שהדלקתי? כולנו אחי בתוך הבונקר, בתוך האדמה. הם מרגישים את הנונל, אבל אלישיב. כן, אתה מרגיש את ההשעיה. לא, אבל תצלם לך, שלח לי. חבר'ה, עכשיו צריך להיכנס לתמונות. מי בא לתמונות? בואו ניכנס. חבר'ה, תצטלמו על הרקע אם אתם רוצים. בוא נצטלם. מה אומר? יאללה, יאללה. זה תמונה. מה אומר בקשר? תן את הקשר, תמונה. על הבלחן. בוא תצלם.